נדבר על אלוהים, ברשותכם. באמת, כאילו, אלוהים, כולכם מכירים את אלוהים, נכון? היי, עם צ'ופצ'יק, כולם מכירים את אלוהים. עכשיו, מה חמוד? אף אחד לא ראה אותו, נכון? גם אתה קטן, אולי אתה אלוהים, גם אותך לא רואים. אלוהים הוא מלך העולם, נכון? מלך העולם, הוא ברא את כל העולם הזה, נכון? עכשיו, תכלס, בינינו, ברא את העולם. יום ראשון, מה הוא עשה? לא משנה, אני לא זוכר את הסדר, אבל הוא ברא משהו, נכון? יום שני ברא משהו, שלישי, זה, שמחים, בהמה, רביעי, חמישי, זה, אדם, יום השביעי, נח, יום השמיני, נח, יום התשיעי, נח. זה רק אני או שהוא 2000 שנה לא עושה כלום? בקיצר, אלוהים הוא מלך העולם, נכון? עכשיו בינינו, אתה רוצה להוציא את בני ישראל ממצרים? לך תוציא. אתה אלוהים, נכון? תבוא לפרעה, תגיד לו, בוא נהיה, רבי תחת, לך! כולם הביתה יש אוטובוסים. נכון? אתה אלוהים. מה אתה שולח בן אדם? ואם אתה שולח בן אדם, מה אתה שולח מגמגם? גיגי בגיגי בגיגי בגיגי. תשלח מישהו עם עניבה, ג'יימס בונד, מי זה פרעה? שלום. מה אתה שולח מגמגם, יעני? גם איך הוא נגלה אליו? הוא בא אליו ככה במדבר, סנה בוער, תוריד נעליים. מה, שטפת? מה זה תוריד נעליים? תבוא זיקוקים, פלזמות, מסכי ענק, קושיות מאחורה. אלוהים, יש לך תקציב! בקיצר, אלוהים אומר למשה, תשמע, יש לי בשבילך משימה, קח את אחיך, זה אוכצ'ה, זה לא עושה כלום כל היום. כן, משה, למה קוראים למשה משה? משכו אותו מענה. משכו אותו, נכון. יש לך סטיות. נכון, כי משו אותו מני אהרון, נכון? משו אותו, נכון, אז הוא משה. והאהרון יצא מאיפשהו, לא? באמת, יש גם כל מיני רמזים מטרימים שמובילים אותנו לדבר הזה, באמת, הוא כל הזמן כזה, בואו נעשה עגל מזהב. נרקוד סביב, נרקוד כזה וזה. מומו, תראה איזה סנדלים, אתה מת, תראה איזה סנדלים. בקיצר, אלוהים אומר למשה, קח את אחיך הזה, לכו לפרעה, תגידו לו, אני אמרתי, כולם הביתה. אין יותר משחקים, די, כנען מוכן, כולם הביתה. משה ניגש אליו, נכנס לפרעה ואומר לו, ששלח אותי, כולם הביתה. אומר לו, תשמע, אני לא יודע מי אתה, יש לי פה ים עבודה, אני בלחץ אטום, משהו מטורף, עשה לי טובה, תבוא, אבל... אלוהים, ששלח אותי, כולם הביתה. אומר לו, תשמע, אני לא יודע מי אתה, אני לא יכול, הלוואי ויכולתי לעזור לך בחוצ'יק, אתה נראה לי על הכיפק, אבל תביא לי סינים, איך אני יוצא ככה באמצע העבודה? התחילו לריב, להתעצבן, בקיצר, פרעה אומר לו, תשמע, תעוף לי מהמשרד, לא מעניין אותי כלום, צא מהמשרד, קח את הבחור עם השמלה, צאו מפה, זה לא מעניין אותי כלום. חוזרים משה ואהרון, באים לאלוהים, אומרים לו, תשמע, הוא לא מסכים. אלוהים אומר, מה זה לא מסכים? מה זה? בשביל מה שלחתי אתכם? מה זה לא מסכים? עשיתם לו את המקל הזה עם הנחש? גם חוט מהפה יונה מכובע את כל ההופעה. שלח את צ'יקו ודיקו להוציא ב10. מה אתה שלח קוסמים? תשלח שני רוסים. מי זה פרוס הוא קנפוי? מה אתה שלח? בקיצר, אלוהים מתעצבן, אומר, אני אשלח להם עכשיו 10 מכות. מה זה 10 מכות? אתה אלוהים? תן להם מקחת חורים, פתח להם את התחת. מה זה המכות האלה? גם פתאום יש לך זמן, דם, צפרדע, ברד, יש לך גם טעמים? מה זה ברד? מה זה קינים? אתה בגן? כן, שהתגרדו. מה זה שנייה? נראה לי, אלוהים, הוא לא רק אל רחום, הוא גם אל הצחוקים. הוא יושב לו ככה בשמה, אומר, אני יודע הכל, אני יודע את העתיד, אני מלך העולם, אני יודע הכל. בינינו, אני גם לא אתן למשה להיכנס. בקיצר, איך הוא שכנע את עם ישראל להגיע לפה? מה הוא אמר להם? ארץ? זבת חלב ודבש. איזה פינוק. ממש, אלוהים, מג'יק סטאר, אנחנו יושבים פה בארץ המובטחת תחת הזאת, מוקפים במוסלמים, יש להם נפט בערימות, מיליונים של דולרים, חבית נפט $100, מיליונים, אנחנו יושבים פה בארץ המובטחת הזאת, קטן, הכל קטן. תראה כמה כסף יש לה. בוא נעלה פינק אותם, יאללה, טוב, נשתה חלב. מישהו פה יודע מה זה זבת? יש פה מישהו אחד שיודע מה זה זבת? מה זה זבת? מלאה, נכון, דובה, נכון? זבת זה נזיל, נכון? נזיל כאילו, בשפע, המון. ארץ, זבת, חלב ודבש, נזיל, כאילו, נתת לנו 3 דברים מאפנים, אחד זה סתם מילה. תגיד, בוטנים חלב ודבש, קבוקים חלב ודבש, זה מה שנתת לנו? חברים, תודה רבה, להתראות לכם.